טוב. יופי, אז תראו, היום רק רגע, אנחנו יום נתנאל. אחד לפני... נתנאל. לא שומע אותך. אני אומר שזה לא עבד. לא, הכל בסדר גמור, אני אפילו הודיתי לך מקרב לב, כנראה שלא שמעת. אוקיי, יופי, אני שמח. אני מאוד טוב, מודה אנחנו לך מתחילים שנענית את ההקלטה. ברצון, כל טוב לך. התחלנו בשיעור. תודה נתנאל, מתחילים את ההקלטה. היום זוהי הפגישה מספר שיהיה לך חג שמח 168 וקשיר. של קבוצת הלימוד ביי. שלנו Learn Yiddish and Yiddish Literature Online מטעם מפעל דוב סדן. היום זה בדיוק יום אחד לפני עריכת הסדר מחר, ואני רוצה להתחיל בדבר של אקטואליזציה, במה מה שאני רוצה להגיד על סדר פסח קשור באופן, הייתי אומר, ישיר לסיפור של חיים גראדה, זיידה סוני נקלח. אבל לפני שאני אומר מה שאני רוצה להגיד, לגבי ההגדה ולגבי סדר פסח, והקשר עם הסיפור עם חיים גראדה, אני הייתי רוצה לשאול, בלה למשל, האם את רואה קשר? בין מה למה? בין סדר פסח ומה שקורה בסדר פסח במדינת ישראל בבתים שונים, לבין הסיפור של חיים גראדה. זה לא מבחן, זה סתם בקשה של אסוציאציה, ועכשיו אחר כך אני אגיד את שלי. אתה שואל שאלות שצריך לחשוב עליהן, אתה יודע, אי אפשר לענות כן, כן, לא, אין לי שום דרישה שטענו מהשרוול, אם עולה אסוציאציה טוב, ואם לא, אז אני אדבר. אני בכל זאת ככה, הגלגלים עובדים בכל זאת. ודאי. אני חושבת שסדר פסח הוא אחד המעוזים האחרונים של היידישקייט, שמנסים לשמר ולשמור, גם בבתים לא דתיים. נכון. בבתים אפילו שהמסורת מאוד מאוד מצומצמת, אבל בכל זאת סדר פסח זה איזה מין מאסט כזה. לא אצל כולם, תראה, אני שומעת שנוסעים לסיני ולטיולים וזה. נכון. את יודעת, המדרון החלקלק שהזכרנו אצל גראדה, זה כבר מעורר אצלי את האסוציאציה על הנסיעה בסיני והנסיעה לחוץ לארץ. 76, נדמה לי, 1,000 איש יצאו היום מנתב"ג. כן, ככה אמרו שמעל 70,000, כן. כן, אנחנו לא יודעים אם הם יחגגו פסח בחוץ לארץ. מן הסתם הרבה יחגגו, כן. תראה, בכל השנים שאנחנו חיינו בחו"ל, תמיד חגגנו סדר פסח, בדרך כלל זה היה עם משפחות ישראליות אחרות, לא דתיות, אבל איכשהו סדר פסח זה היה באמת איזה משהו חייבים לעשות, זאת אומרת. מגנט ובמיוחד כשהילדים היו קטנים, זה היה ממש מחויב המציאות, כן. כן, כן. שלמה, איך אתה רואה, אני אחר כך אגיד מה אני חושב על איך, האם אתה רואה קשר בין סדר פסח והסיפור של חיים גראדה זיידה סוני נקלח? תראה, הסיפור של חיים גראדה מתקשר אצלי עם הסדר אצל סבא שלי. עכשיו, הסדר הזה היה סדר חסידי. כן. השירים לא זכו שם לאיזושהי הדגשה מיוחדת, אבל הסדר היה בנוי לתפארת, זאת אומרת, היה חשוב העניין הזה של והגדת לבנך. נכון.
וזה היה קשור בסדרים גדולים של כל המשפחה, של נשים בשלניות ושל איזושהי תכונה גדולה. כן. וגם התכונה שלפני כן. סבי היה אספן של ספרים, והייתה לו הספרייה התורנית הכי גדולה בארץ. בארץ? בארץ, כן. מה שם הסבא שלך? אליעזר סירקיס. באמת? כן. הוא היה אספן ספרים, מה קרה עם האוספים שלו? עכשיו אתה מתחיל לשפוך לי מלח על פצעיי, ואם אתה תיתן לי 3 דקות, אז אני אספר. כמה שאתה רוצה, כי אנחנו היום נשפוך מלח על הפצעים של כולנו, זה אני מתכונן לעשות גם לגבי משפחתי, אז אל תחשוב שאני מלא צריכה לעשות דבר שאני לא עושה. בבקשה. אני כילד אהבתי מאוד את הספרים, משום שהיה לי שני תפקידים מאוד ברורים. בערב פסח הייתי מביא את האלקטרולוקס, שזה שואב אבק קטן מאחד מקרובי המשפחה שלנו, והייתי שואב את החמץ מהספרים, וזאת הייתה עבודה מפרכת. והתפקיד השני היה לפנות לשואלים סורחים שלא החזירו את הספרים בעיתם, ולבקש מהם להחזיר את הספרים, לקחת מהם את הספרים ולהביא אותם הביתה לסבא שלך. היה לסבא שלך רישום למי הוא השאיר? מדויק מאוד. יפה. עכשיו, היו שם למעלה מ-15,000 ספרים. מה אתה אומר? והוא ביקש... באיזה רחוב? שלמה, זה נורא מעניין אותי. באיזה רחוב? ברחוב חגי, בירושלים. בירושלים. כן. הוא ביקש להקדיש אותם לישיבת שפת אמת, שזאת הישיבה של הרבי מגור. נכון. והבנים שלו, שביניהם היה גם אבא שלי, פתחו הקדש והקדישו את הספרים, הוא התנה כמה תנאים, אחד מהם היה שיפרנסו את סבתי עד 120, והשני שישמרו על הספרייה כישות עצמאית, וישמרו עליה מכל משמר, עכשיו, בתוך הספרייה הזאת היו כמה אינקונבלים. אוי ויי. זאת אומרת, דברים לפני הדפוס. משנת הדפוס הראשונה, בלה, אילו היה לך דף מתוך ספר כזה, היית את ובנייך ובני בנייך ובני בני בנייך מסודרים, וזהו. פנטסטי. זה ספרים יקרים מאוד. כן. בכל אופן, ברגע שהספרייה הזאת נמסרה, התחילה הביזה. חכה, תגיד עוד פעם את שם הסבא שלך? אליעזר סירקיס. אליעזר סירקיס, אוקיי. הוא לא חשב, סליחה על ההפרעה, הוא לא חשב להשאיר את זה למשפחה. הוא נתן אפשרות שכל אחד מהיורשים ייקח 10 ספרים, והוא גם התנה אותם. זאת אומרת, הוא רצה להקים לו שם וזכר בתוך קהילת ישראל. הילדים לא היו, זאת אומרת, הם היו דתיים, אבל הם היו לייט כאלה, לא... אבל שלמה, האם לסבא שלך היה מושג על הפסיכולוגיה האנושית? אני חושב תשמע, הוא היה עסקן פוליטי, הוא היה חבר הסיים הפולני בפולין, זאת אומרת, הוא ידע להתהלך עם הבריות, אבל כנראה שבמקרה הזה הוא חשב שהוא יוכל לעשות את מה שהוא רוצה לעשות. בכל אופן, הספרייה נבזזה מיד. ולפני כמה שנים, אני יודע, סדר גודל של למעלה מ-20 שנה, החלטתי לקחת את בני באחד מהחגים כדי לראות את הספרייה. הוא ביקש. ואז אמרתי לו, שמע, שים איזה פלסטר על העגיל, שלא יראו שאתה עם עגיל, ונלך. וכך היה. והלכנו לשם, ובאתי לגבאי
הוא זיהה אותי ואני זיהיתי אותו, כי כילד הייתי מתפלל שם בישיבה, כן. ואמרתי לו, בוא תראה לי את הספרייה, אז הוא אומר לי, למה לך? זה במקום מסריח, עזוב את זה. אוי. ואנחנו חזרנו בפחי נפש מהעסק הזה, אבל לא עשיתי עם זה כלום. כן. אחרי כמה שנים קיבלתי טלפון מלונדון מחבר שלי, ואמר לי, תגיד לי, מי זה לייזר? ואז אמרתי לו, אז הוא אומר, והיו לו ספרים? אמרתי לו, כן, היו לו קצת ספרים. אז הוא אומר, אתה יודע שהספרייה נמכרה? אמרתי לו, לא, אני לא יודע. אז הוא אומר לי, לך תבדוק. הלכתי ובדקתי, והלכתי גם למשרד הדתות, כי ענייני הקדשים נידונים אצלנו במשרד הדתות. נכון. ומצאתי את ההקדש, וגייסתי את המשפחה, וטבענו אותם לדין. הופה. עכשיו, עורך הדין שלנו היה עורך דין ירושלמי בשם ירון רבינוביץ'. אני לא יודע אם שמעת את שמו. היה רבינוביץ' היה לו חנות ספרים, אני לא יודע אם זה... לא, ירון רבינוביץ' הוא לא, הוא עורך דין מפורסם בירושלים, והוא אמר לי, כאי לישנא, תשמע, אם אני מצליח לנהל את המשפט בבית המשפט, אז אני אעשה את כל שביכולתי כדי לזכות. אם המשפט יועבר לבית הדין הרבני כפי שתובע החוק, וואי. אז אני פורש מהייצוג שלך, משום שאיש עוד לא זכה במשפט נגד הרבי מגור. פנטסטי. והמשפט התחיל להתנהל, ובהתחלה הייתה ידינו על העליונה, ואני שמחתי מאוד, אני הייתי המוביל של כל הסיפור הזה. כן. באיזה שנה זה היה, שלמה? לפני 5 שנים, משהו כזה. רק? כן. זאת אומרת, ב-2015, 2017? כן. אוקיי. ובסופו של דבר, המשפט הועבר לבית הדין הרבני, עורך דין ירון רבינוביץ' לא נטש אותנו, אבל הפסדנו. ולמה, מה הייתה הסיבה שהפסדתם? אני יודע, ברגע שזה הועבר לבית הדין הרבני, נאמר לי שם על ידי יודעי דבר, 2 מילים ביידיש, שאינני יודע אם אתה יודע אותם. תגיד. ארנמט. ארנמט, הוא לוקח. ומי זה ער? מי זה ער, בדיוק? ער זה הדיין. זאת אומרת שוחד. כן. וואו. זוהי. זאת אומרת, אני לא יודע איך עושים את זה, וזה לא זה מתחת לשולחן, אונטרדיש. בקיצור, הפסדנו בגדול, ואז פנה אליי הרבי מגור, ואמר לי, תשמע, אני מוכן לפצות אותך לפנים משורת הדין. זאת אומרת שוחד משני הכיוונים, כן. לא, לפנים משורת הדין, ובתנאי שתיתנו, שכל אחד מהיורשים ייתן בידי מכתב, שהוא לא יתבע את הספרייה. טוב, זה שוחד, נו. לא, אז אני התנגדתי לקחת כל כסף, אמרתי, אני משאיר את זה לדורות הבאים, וחוץ מזה זה כסף טמא, ואני לא רוצה לגעת בו בכלל. ודאי. אבל לא דעתי שקבעה, וברוב קולות הוחלט שאנחנו ממשיכים בתביעה, וכך היה, וקיבלנו בסופו של דבר 300,000 שקל לרכוש שהוא ערך על ידי מומחה של הספרייה הלאומית. כמה מיליונים? $15 מיליון. פנטסטי. וזה סוף הסיפור העגום, ולכן אמרתי לך שאתה זורם מלח על פצעיי. כן, אתה יודע, המלח הזה הוא הרבה יותר מזיק מאשר המלח שאני אזרה על פצעיי עוד מעט. אני רגע רוצה לשאול, אני פשוט, מה שווה $15 מיליון? הערך של הספרים? כן. אוקיי, ומתוך זה הפיצוי שאתם קיבלתם הוא 300,000 שקל. כן. תמורת הבטחה שלא יהיה יותר תביעות. נכון. כן. אז זהו, הסיפור הזה
שלמה, הסיפור הזה, אם פעם תכתוב את זיכרונותיך, חייב להיות בדפוס. הנה כתבתי אותם. יש לי בדודה שפרסמה איזה ספר נובלה כזאת, והסיפור הזה מופיע שם, והנה עכשיו פרסמתי אותו בהקלטה. כן, יפה. האם שלמה אתה תרשה שאם אני אתמלל את הפגישה של היום על פי היוטיוב, שאני אעלה את זה בשמך לאקדמיה אדו באתר שלי? כן, אין לי שום בעיה עם זה. יפה, שהרי אתם לא התחייבתם לא לספר את הסיפור. תמיד, אני השגת של המשפחה ותמיד הייתי כך, אתה מבין? אבל אם לחזור לענייננו, אז הסדר אצלנו בבית היה סדר כפי שתיארתי אותו, כן. ועכשיו כשאני משווה אותו לסדרים שאני רואה במשפחתי כיום, אני יכול להבין את גראדה כפי שהוא כותב אותם. בדיוק. זאת אומרת, מדרון חלקלק. כשמגיע שעת האוכל, אז כולם פתאום נזכרים שבעצם למה צריך חד-גדיא ולמה צריך להמשיך, אפשר לקצר ואפשר לתמצת. מדויק. תשמע שלמה, אני למדתי סוציולוגיה ל-BA, ועל רקע זה אני רוצה עכשיו להגיד איך אני רואה את הקשר, גם מה שבלה אמרה וגם מה שאתה אמרת. בלה דיברה על המגנט האחרון לזהות היהודית, ואתה דיברת על המדרון החלקלק. עכשיו אני רוצה לדבר על הקשר בין סדר פסח במדינת ישראל, כמובן מה שאני יודע זה רק מהמשפחה שלי, ושמועות פה ושם, אבל אני רוצה להפוך את זה לאיזה ראיית על, מה משקף הסדר פסח בימינו במדינת ישראל, אילו אני הייתי סוציולוג פעיל, מה הייתי עושה, לאיזה מסקנות אני משער שהייתי מגיע, ואיך זה קשור לסיפור של גראדה. אני עוד מעט אתחיל, וזה לא יהיה קצר, אז אם אתם רוצים עוד משהו להגיד, תגידו עכשיו, ואם לא, רק דבר אחד, אנה בדיוק שלחה לי הודעה שהיא לא תשתתף היום בפגישה. אוקיי, וחוץ ממך ומשלמה, אף אחד לא ביקש להיכנס? מה? לא שאני יודעת. זאת אומרת, אמור היה אולי לבוא דניאל. לא, הוא אמר שהוא לא יגיע היום. אוקיי, מי עוד נשאר כאפשרי? זהו? אלעזר, שלא אמר כלום. אז אנחנו יכולים ללכת הלאה. אין הרבה סיכויים שהיום יהיו יותר משני אנשים. אז אני רוצה להגיד את שלי על הקשר בין סדר פסח מחר לבין הסיפור של חיים גראדה. דבר ראשון, שם הסיפור של גראדה זיידס ונעניקלך, זה בדיוק מה שכמו שאמרתם סדר פסח מתכוון. להעביר מהזיידס לעניקלך, להעביר מה? כאן אנחנו מחולקים לגבי איך שאנשים שונים בחברה שלנו במדינת ישראל היו מגדירים להעביר מה. במחנה החרדי, כן, אז הם יגידו, כן, לספר את יציאת מצרים כפי שזה באמת קרה, כן, אף על פי שלא אנחנו ולא החרדים בימינו היו שם. אני חושב שמה שהחרדים לא מבינים זה שסיפור של יציאת מצרים, ההגדה של פסח, ואפילו התורה
אני כל חיי מנסה להגדיר מה זה התופעה התרבותית הזאת שנקראת החומש ותורת ישראל בסדר פסח. ואני הגעתי למסקנה עם עצמי. אינני אומר שכל אחד אחר צריך לראות את זה ככה, אבל אני רואה את זה כדיל הלן. מתוך לימודיי בסוציולוגיה, מתוך לימודיי בהיסטוריה, מתוך התעניינותי כיצד עם נוצר וכיצד תרבות נוצרת, וכיצד היא מחזיקה מעמד. פעם אמרתי את זה באחת הפגישות שלנו האינטראקטיביות, נדמה לי, אבל לא פיתחתי את זה, וגם עכשיו אני לא חושב שאני מסוגל לפתח את זה עד כדי העמדה על כנה של התפיסה שאני דוגל בה, עד כמה שהשכל שלי והידיעות שלי מגיעות. תראו, על פי מה שקראתי, על פי מה שאני מבין, לא על פי קבלת מה שאבותינו אמרו, אלא מתוך ביקורת עצמית, לא מתוך ניסיון להתנתק עם תרבות ישראל, אלא מתוך ניסיון להתחבר אליה. הרי אני אומר דבר ראשון, אין עם ואין תרבות כפי שאני מבין, והרי בגילנו המתקדם אנחנו כבר לא ילדים ולא צריכים לקבל מה שאחרים אומרים, אלא אנחנו צריכים בעצמנו לנסות להבין מה זה העניין הזה שנקרא תרבות ומה זה העניין הזה שנקרא עם מגובש. ובכן, אני אומר, אולי אני טועה, אבל זה מה שאני מאמין. הרי אדם בחיינו, בימינו, שחי בלי אמונה כלשהי, לדעתי הוא אדם אבוד. כל אחד מאיתנו חייב להאמין במשהו כדי שזה ייתן משמעות לחייו. ובכן, אני אומר שמכיוון שבדורנו, אלפי שנים אחרי מה שהתרבות היהודית שלנו טוענת שזה העם היהודי, אנחנו לא יכולים לדעת מבחינה היסטורית האם באמת היה יציאת מצרים. אתם ודאי עדים לוויכוחים שיש בין היסטוריונים, כן היה, לא היה, האם יש עדויות או האם... אז אני בא ואומר, כל עם שרואה את עצמו כיחידה מגובשת, ושהוא בעל תרבות מסוימת, הוא בונה את הזהות שלו בעזרת המיתוס. ולדעתי, אני לא יכול להאמין שתורה היא מן השמיים, כמו טוענים, כן? אני לא יכול, בשכל שלי, לא יכול להאמין שהתורה ניתנה בסיני. אני כן יכול להאמין שהמיתוס היהודי, שסביבו בנינו את הזהות שלנו כעם במשך אלפי שנים, מספר סיפור. הרי המילה מיתוס, כן, ביוונית, הפירוש שלו זה סיפור. החומש זהו הסיפור שלנו. וכבר הזכרתי פעם שיצחק כצנלסון בגטו ורשה, בערב הראשון של התנ"ך, כשהגטו נסגר, הוא כתב פואמה, כן, על התנ"ך בחיי העם היהודי, והוא אמר, יותר משאנו עם שיש לו ספר, אנחנו, או לנו יש ספר,
שעיצב את הזהות שלנו כעם. ואני חושב שזה הרבה יותר מדויק מבחינה סוציולוגית, מבחינה היסטורית, ומבחינה ספרותית ומבחינה פסיכולוגית. עכשיו, אינני יודע, אני מהמורים שלי, לא בחיידר ולא במדרשה, לא בסמינר למורים, ולא במדרשה העברית שלמדתי בבואנוס איירס, ולא באוניברסיטה העברית, מאף אחד לא שמעתי ניסוח כזה, שהתרבות היהודית בנויה על מיתוס כמו כל תרבות. והמיתוס זה מקור הסמכות של התרבות היהודית, וזוהי התורה. זהו סיפור שאנו מספרים לעצמנו זה דורות, וזה לא מוריד מחשיבותו כהוא זה, שזה סיפור. זה מעלה את חשיבותו בזה שאנחנו, רוב העם היהודי עד לשואה, למד בחיידר, למד תורה, ובמשך הדורות התפתח שרשרת של פירושים, ועל ידי כך אנחנו בנינו את הזהות של עצמנו. אז זה דבר ראשון. אני לא יודע אם אתם מסכימים איתי ואם לא, אבל אם מה שאני אומר זה נכון, הרי שאנחנו עוקפים ויכוחים עקרים שאין בהם תועלת. האם היה יציאת מצרים? לא היה יציאת מצרים? האם היה משה רבינו? לא היה משה רבינו? אנחנו בעצם על ידי ניסוח כזה, כמו שאני מנסח אותו, יכולים לסכם ולהגיד שאם אומנם התורה והתנ"ך זה מיתוס, סיפור, הרי שהספרות היהודית, שהתנ"ך והחומש הם חלק ממנה, הספרות כספרות, היא הכוח המניע והקובע והמדרבן את מבנה הזהות היהודית בעם ישראל. עכשיו, ההגדה של פסח גם היא סיפור, מיתוס, תופעה ספרותית בעם היהודי של אלפי שנים, שכולנו יודעים שבמשך דורות, שנה אחרי שנה, כל המשפחה, כמו שבלה אמרה, כמו ששלמה אומר, כמו שעדיין יש שרידים במרכאות של ההתכנסות הזאת, עוד מעט אני אגיד למה אני אומר שרידים. יש לזה כוח מלכד, אבל בו בזמן בימינו, כוח מסכסך ומפריד. השאלה היא, האם סדר פסח בימינו, מה תפקידו האמיתי מבחינה ריאלית והיסטורית בדורנו? איזה אחוז, אני לא יודע כמה, אבל אני מעמיד את השאלה, איזה אחוז של עם ישראל במדינת ישראל, אני לא מדבר על הגלות, לא יודע מה קורה שם, או אני כן יכול לדעת, לא רוצה לדבר על זה, זה לא מעניין כרגע, איזה אחוז של משפחות בעם ישראל, מחר, ייסב לשולחן הסדר, ויקרא את ההגדה מההתחלה עד הסוף, וייתן לסיפור, למיתוס הזה, שבונה זהות של העם היהודי כעם, ייתן לו לחלחל לתודעה. או איזה אחוז אחר במדינת ישראל יתכנס מחר כארוחה כמעט רגילה
ללא גינוני הטקסים שבסדר, ללא ידיעה מה הם קוראים, כן? שהרי העברית בהגדה, אני זוכר מאז שאני קטן, וכמו אצל שלמה, הסבא שלי, שגרנו הרי עם הסבא והסבתא, מקטנות, כל שנה היינו קוראים את ההגדה מההתחלה עד הסוף. אבל הסבא שלי, מכיוון שהיו מסנגד, הוא לא היה שיא הדידקטיקה. הוא קרא כי ככה צריך, והוא לא הרבה בהסברים ובפירושים, כמעט בכלל. וזה בשבילי נשאר כאיזה חסך, שעד היום, כל פעם שמגיע פסח, אני הולך וקונה ספרים על פירושים על ההגדה, ושבוע לפני הסדר, אני שם לב שבגלל כל עיסוקיי האחרים אין לי זמן לשבת ולקרוא ולהתעמק. הנה, לפני שבוע, טובה זוגתי שתחיה, קנתה לי אחד הספרים המעניינים על סדר פסח של הרב הראשי של אנגליה, יונתן זקס. נדמה לי שהוא נפטר לפני שנה. ואומרים לי שעברנו על התוכן, מעניין ביותר, אבל לא היה לי זמן עדיין לעיין במה שהוא מספר. מה אני רוצה להגיד? שגם במשפחות חרדיות בירושלים ובארץ, כיום, וגם במשפחות שקוראות את ההגדה, ספק גדול עד כמה מבינים מה שכתוב שם, ומה זה אומר מבחינת הסיפור של ההגדה. תשימו לב שאני בטוח שאם נתפוס 10 יהודים ברחוב ויגיד להם, תכתוב את המילה הגדה של פסח. איזה אחוז יכתבו הגדה באלף ולא ידעו שזה הגדה מלהגיד לבנך בהי? מהאלף בית הזה מתחיל הבעיה. ומהי הבעיה? הבעיה היא ביאור הבערות שיש לנו במדינת ישראל, שאף על פי שבה אנחנו מדברים עברית, אני ספק אם אנשים שקוראים את ההגדה מבינים מה הם קוראים. ולכן יש 2 תגובות אפשריות, אולי 3, 4. או שמטעם הזקנים, הזיידס, שקובעים שצריך לקרוא את ההגדה. כך היה אצל הסבא שלי, אבל אני עוד זכיתי שתגובות מיותרות לא היו, באמת כולם קראו, וגם הדודים שלי, כשעשינו את הסדר, זה היה בסדר גמור, אבל בימינו, או שמתכנסים וקוראים את ההגדה וצוחקים. זאת אומרת, תשומת הלב היא לחוכה ויתלו לה כי לא מבינים. כן? דוגמה אחת, ופה שלמה ובלה אני זורע מלח על משפחתי בלי להגיד שמות. לאחר שאבא של טובה היה מנהיג את הסדר בסדר גמור, ועוד היה לנו סדר כמו שצריך, אחרי שהוא נפטר, זה עבר לדור של הגיסים שלי ושלי, ואז המשכנו עם הקריאה של ההגדה, אם כי התחילו ויכוחים, האם צריך לקרוא עד הסוף, או מספיק כשמגיעים לשלב של האוכל,
בשביל מה צריך את החלק השני? אבל כשקראנו, היינו מגיעים, כן, שיושבים בבני ברק ומזכירים את בן זומא, ללא יוצא מהכלל, מישהו היה אומר, חיכי, בן זונה. רבותיי, זאת אינדיקציה של המדרון החלקלק, של הבערות שמשתלטת, וכבר לא מסוגלים לעקוב. ואני לא אומר את זה כאשמה, אלא כתופעה תרבותית. אותו מדרון חלקלק, שאתה כבר לא מבין מה שאתה קורא, וגם אין לך מוטיבציה להבין. אז זה דבר אחד. עכשיו, מכיוון שאני למדתי סוציולוגיה, אבל רק BA, קיבלתי BA בסוציולוגיה, אני אומר, היום, אם אנחנו רוצים להבין מה זה הסדר של פסח במדינת ישראל, כן? וכל אחד, כמו ששלמה הזכיר, כן? יש לו ודאי זריעת המלח על הפצעים שלו בקשר לסדר. אני כמעט בטוח. אז אני אמרתי בליבי לפני שנים, אילו הייתי סוציולוג, אני לא עושה את זה ולא אעשה את זה, אבל הפרויקט שאילו היינו עושים את זה, אולי היינו מגיעים להבנה יותר מעמיקה של המדרון החלקלק שגראדה מתאר. אם כסוציולוג הייתי מקים קבוצה של חוקרים, שבליל הסדר, נגיד 100 חוקרים, שכל אחד הולך לסדר אחר במדינת ישראל, על פי מדגם, כן, מדגם סטטיסטי, כן, מבחר של בתים איפה שעושים סדר, או מה שהם קוראים סדר, כן, הוא מקליט 100 דוגמאות של סדר במדינת ישראל, מחר. אני אומר לכם שההשערה שלי היא שהיינו מקבלים תמונה מאוד מעניינת של אותו מדרון חלקלק. היינו מקבלים מגוון עצום של מה שבלה אומרת, זה אומנם מגנט, עדיין חלק גדול מרגיש מחויב לכנס את המשפחה, ואולי לקרוא חלק מההגדה, אולי לא. אתם שומעים ברדיו, עוד מעט תגידו לי אם אתם זוכרים, זה שנים, שכאשר מגיע ערב פסח, אומרים ברדיו, תתכנס המשפחה, והמתחים בתוך המשפחה יבואו לידי ביטוי. סדר פסח מתקבל כיום גם בתקשורת, כמקום שהוא מלא מתחים, שזה בדיוק ההפך מגיבוש של תודעה של עם. האם אני צודק, בלה? אני חושבת שכן, יש אפילו סרט נפלא, כן, שנקרא ליל הסדה, הסדה, בלי הרייש. מה את אומרת? מי עשה את זה? לא סרט ישראלי, מקסים, מקסים. עם גילה אלמגור, משפחה שמתכנסת מילדים בוגרים, וכל אחד מביא את הצרות שלו, והמתח בין ההורים, בני הזוג, סרט מקסים. שלמה, יצא לך לראות? לא, לצערי לא, גם לא שמעתי עליו. הקרינו את זה כמה פעמים. עכשיו בלה, לפני שאני ממשיך להגיב על מה שאת אומרת, לגבי הכותרת, ליל הסדה. כן. את יודעת למה חסרה הרייש? כן, כי
המושג הזה, ליל הסדר, אומר את זה אחד הילדים, כן? שהוא כן. שומע ליל הסדר, אז הוא קולט ליל הסדר, וככה... זאת אומרת, הוא כבר לא יודע, בין כמה הילד בסרט? 6, 7, 8. אוקיי. כן. לי יש עוד השערה למה הרייש נפלה, אבל זה לא חייב להיות במקרה הזה. שלמה יוכל אולי לאשר. שלמה, אתה אמרת שבין ההורים שלך יש מישהו מלודג'? כן. אוקיי. לא לודג', כל המשפחה באה ממקום שהוא בערך 10 דקות נסיעה מלודג'. מה שמו? סגרש. סגרש, יפה. אז תראו, במשך שנים, כל פעם, כן, אני אנסה לקשר מה שאני אומר עם ההיעדר של הרייש, כל פעם שאני פגשתי יהודי יוצא לודג', כל פעם, והייתי מדבר איתו או שומע אותו מדבר ביידיש. האם שלמה, כשיהודי הזה מציג את עצמו, אני לודג'אי, אתה יודע איך הוא היה אומר ביידיש? לא. וודג'. לא. וודג'. לא, זה חוץ המעשי, אבל הם אומרים, תנסו את זה, אם יש עוד כאלה בחיים שנולדו, איך בינה לודג'ה, אין רייש. כן? אצל יהודי לודג' הרייש נעלמת, אני לא יודע אם זה קורה גם במילים אחרות. יפה, אז הסרט הזה גם כן רומז על מדרון חלקלק כלשהו. כן, שלום. אני רוצה ברשותך, היה לי רעיון שאיכשהו נדחק כל פעם מחדש בגלל בצוק העיתים, פעם בגלל קורונה ופעם בגלל שהייתי חולה, ופעם כי כל הילדים שלי הלכו לצד השני, אתה יודע, יש איזושהי תחלופה כזאת. כמובן, אצל הצד הזה או הצד השני, פעם שנה, פעם פה, פעם שנה שם. כיוון שהייתה לי זכות לשאול דברים באוניברסיטת חיפה בספרייה, רציתי לעשות סדר אולטרה מודרני. זאת אומרת. והרעיון היה לשאול סרטים על יציאת מצרים וסרטי גיאוגרפיה על האזור ועל ים סוף, כדי להראות, זאת אומרת, כדי שהעניין של והגדת לבנך יקרום אור וגידים. בצורה ממוסמכת, כן. רעיון מדהים. ממוסמכת. זה רעיון מדהים. וזה היה נראה לי רעיון נפלא, ואולי, אתה יודע, היום אני כבר קצת יותר חלש וקצת פחות מתרוצץ, וייתכן שעכשיו בכלל יאסרו עליי לנהוג, אז אני בכלל אבוד. אז כל הדברים האלה יחד מרחיקים אותי מהרעיון הזה, אבל עדיין אני יכול קצת להשתעשע בו. זהו. אתה יכול להזמין סרטים בטלפון, אתה לא חייב לנסוע לחיפה. תנסה. כן, אבל אין שום תחליף לעמוד מול הספרן ולהיוועץ בו ולשאול מה לקחת ומה לא לקחת. אפשר גם לדבר בטלפון, שלמה. בצוק העיתים, כמו שאומרים, אתה לא תנסה לדבר בטלפון. תראו. זה כבר יהיה רק השנה אין אף אחד אצלי בסדר, רק אחד הבנים שלי. בדרך כלל כשהסדר הוא עמוס, יש אצלי קרוב ל-30 איש. וואי, אבל השאלה, כאשר יש לך 30 איש, האם אתה יכול לנהל את תשומת ליבם, ושלא כל אחד יתחיל לדבר עם זה שלידו, ולא... מכאן צמח הרעיון הזה, כי אני חשבתי להושיב אותם, כמו בבית קולנוע, ולא כמו בסדר עם שולחנות ערוכים, ולהקרין גם את ההגדה, גם את הקטעים שקוראים, להקרין אותם מתוך אגדות יפות ומצוירות, שאין לי כמותן. יש את אגדת הציפורים, אם אתה מכיר. כן, כן. וכל מיני דברים כאלה ששובים את העין.
שלמה, ממה שאתה אומר, אני מבין שיש משהו מתחת לכל זה, זה אתה אמרת את זה, חוסר היכולת לנתב את תשומת הלב שהרבה אנשים, הרבה זה גם יכול להיות 10 בזמן הסדר, אתה חיפשת כדי איך לרתק אותם, נכון? יותר מזה, תשמע, כשאני מנסה לנתח את זיכרונות הילדות שלי, הם מאליהם מנותבים על ידי חגים וטקסים כאלה. אני זוכר את הסדר, אני זוכר מסכת שהייתי צריך לסיים בערב פסח, בגלל מכת בכורות שעליה כבר סיפרתי לכם. נכון. וכל מיני דברים כאלה. וחשבתי שאם אני אצליח לעשות דבר כזה, ואם זה יצליח לי, אז זאת תהיה מזכרת נפלאה שאני אשאיר לדור שבא אחריי, זה הכל. יפה. אז אגב, אין ספק. מיזם שאפשר להעביר גם לאנשים אחרים, ממש לתת לזה תפוצה. כן, אבל אני לא ניסיתי את זה, אז מה אני אמכור לך משהו זה שהוא מתחיל לא במשפחה. מנוסה? אבל תשמע, מה שאומר יחיאל, היום חלק גדול מאוד מהחומרים שיש בספריות, הם עברו דיגיטציה ונמצאים באמת במתכונת שאפשר לקבל אותם אונליין. נכון, ואם המגבלה היא שאתה לא תוכל להגיע פיזית לאוניברסיטת חיפה, אז עדיין... אני לא יודע, אני מעולם לא שאלתי באוניברסיטה סרט. אני שאלתי ספרים, וספרים אין לי בעיה. גם ספרים זה סיפור אחר. את עיקר העבודה שלי עשיתי עם ספרייה שנקרא היברו בוק של חב"ד, אני לא יודע אם את מכירה אותה. לא. זה קשור היה לתזה שלי, זו ספרייה של 70,000 ספר, שאתה יכול לדפדף שם בכל ספר שאתה רוצה. חב"ד פשוט הרימה פרויקט מטורף של... מה זה חב"ד, שלמה? מה זה האותיות האלה, חמ"ד? חוכמה, בינה ודעת, אז החסידות חב"ד. חב"ד, כן, אוקיי. הם לקחו על עצמם לסרוק כל ספר קודש שיצא לאור, ואפשר היה להשיג אותו, ובצורה כזאת אתה יכול להגיע ל70,000 ספרים, זה באינטרנט, שלמה. ולדפדף בהם, והכל חינם, אין כסף. תשמע, זה באינטרנט? כן. יפה. כן, נכון. אז זהו, יש לי גישה לדברים האלה, אבל סרט מעולם לא שאלתי, אז אני לא יודע איך זה עובד. אולי זה עובד, אני לא יודע. כן. בלה ושלמה, תראו, בשיחה הזאת, ב3-4 דקות האחרונות, מה שיוצא משם, ואני מזדהה עם שלמה, תראו, בימינו, מה ששלמה רצה לעשות זה להפוך את הסדר למשהו משמעותי בשביל עשרות אנשים. נכון. ובשביל זה אתה צריך כישרון של במאי, אבל בשביל זה אתה צריך המון זמן להשקיע, ואז האופי של הסדר משתנה עד כדי כך שזה כבר לא סדר, אלא זה בימוי לצורך בילוי נקרא לזה, ועם כל הרצון הטוב שלמה, כן, אנחנו, המדרון החלקלק פה גם עם הרעיון שלך מאוד חיובי ומעניין, הרי שהסדר מתפוגג לו כסדר. כאשר אני, כן, ביחד עם הסבא שלי וכל המשפחה שהיו מתכנסים אצלנו, כן, היינו עושים את הסדר, רק הסבא שלי היה קורא את ההגדה. כיום, כן, ואנחנו עשינו כמה וכמה סדרים אצלנו עם טובה בבית, ובהצלחה לא קטנה, על אף המתחים, שעוד מעט נדבר עליהם, נאלצנו
גם בגלל שאני לא רואה ואני לא יכול לקרוא, נאלצנו, וזה דווקא טוב, לשתף כל מי שסביב לשולחן, כל אחד קורא קטע מן ההגדה ברצף. ואני חושב שזה הרבה יותר יעיל שכל אחד משתתף איכשהו בקריאת ההגדה, גם אם לא מבין עד הסוף מה הוא קורא. כן? האקטיביזציה של אלה שיושבים מסביב לשולחן, זה לא רק הנכדים, הילדים הקטנים, שהרי חוזרים ואומרים שסדר הפסח זה והגדת לבנך, הרי הקושיות שהילד הכי קטן שואל, כל העסק של הסדר מתוכנן בצורה והגדת לבנך, לשתף את הקטנים יותר, את האיניקלח, כן? וזה דווקא התפתחות שאני רואה אותה כחיובית ולא מדרון חלקלק. אנחנו אצלנו, מחר אנחנו עושים את הסדר אצלנו בבית, ויהיו כ-14 איש, וכל אחד שירצה, לא מכריחים, ויש כאלה שלא מסוגלים אפילו לקרוא בעברית, ולהבין זה כבר אובגרת, כמו שאומרים ביידיש. יש כאלה שכן, הרוב כן. כן? אז כל אחד יקרא במידה והוא ירצה. עכשיו לעניין המתחים. אני רוצה להביא דוגמה, שבדידי הווה עובדא, זה מתח שנמשך מאז שהאבא של טובה נפטר, והאחריות לניהול הסדר עבר לדור של הגיסים, כולל אני. כן? אתן רק דוגמה אחת, אפשר לדבר על זה שעות. לפני שנים רבות, אולי לפני 25 שנה, כאשר התחלנו לעשות את הסדר בלי האבא של טובה. כן. התעורר ויכוח שקשור לנבערות מדעת ולפוליטיזציה שלא שייכת להגדה. אני לא אגיד שמות. אנחנו קוראים בהגדה, וכשמגיעים לשפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך, קם אחד מבני דורי, ואומר, מה? שפוך חמתך אל הגויים? מה עם הפלסטינאים? אמרתי, רבותיי, הקטע הזה נכתב אולי במאה ה-16, מה זה קשור לפלסטין? כתוב גויים. אמרתי, אתם יודעים שבמקרא כתוב על העם היהודי שהוא ממלכת כהנים וגוי קדוש? אתם בכלל מבינים מה זה המילה גוי? גוי זה עם. המשמעות שאחר כך זה קיבל לא קשור למה שכתוב בהגדה. חוץ מזה, רבותיי, אתם לא יודעים לקרוא. אתם עושים אחת השגיאות של נבערות מדעת, שעל זה יש בדיחות אינסוף בהומור היהודי. ואני אומר, איך אנחנו יודעים, רבותיי, זה במהלך הוויכוח מלפני 25 שנה. איך אנחנו יודעים, רבותיי, בזמן הסדר, כשהגיסים יושבים מסביב, ואין כבר הדור הקודם. איך אנחנו יודעים מהתפילה, שכבר מזכירים את דוקטור הרצל, שזה כבר עניין של ציונות בתפילה.
ואני אומר, בהומור היהודי כתוב, אומרים שבתפילה כתוב, ונדחי ישראל יכנס הרופא, את נדחי ישראל יכנס הרופא. הנה, מי זה הרופא? דוקטור הרצל. אבל למה הבדיחה הזאת אפשרית? מכיוון ששמים את הפסיק במקום הלא נכון. הרי בתפילה כתוב, ואת נדחי ישראל יכנס הרופא את עמו ישראל. אבל הנבערים מדעת שלא יודעים לקרוא, שמים פסיק במקום הלא נכון. ואותו דבר עושה מי שמסביב לשולחן הזה, שם פסיק במקום הלא נכון. שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך. מה זה הפסיק הזה אחרי הגויים? ומה זה הפוליטיזציה לגבי פלסטינאים בימינו? אין לזה שום קשר. אבל במשפחתנו, עד היום, מתעוררות צעקות בזמן הסדר, ועושים צנזורה ולא קוראים את הקטע הזה, איפה שאליהו הנביא צריך להיכנס. ובזה אני זורע מלח על הפצעים, בגלל שלום בית. אני נאלץ לא להתעקש, במיוחד שאני לא יכול לקרוא בעצמי. וכאן יש לכם דוגמה של מדרון חלקלק, שהוא בנוי על נבערות מדעת, ועל פוליטיזציה של דבר שאין לו שום קשר למצב כיום של מדינת ישראל והשכנים מסביב. ואני מניח שהמלח הזה שאני זורע על פצעיי, הוא הרבה יותר חמור מכל מה שאתם יכולים לספר בזמן סדר פסח אצלכם. האם אני צודק? אני רוצה לומר שהסיפור שאתה מספר הוא בעצם סיפור מאוד חיובי, כי הוא אומר לנו, לך, שמי שאכל, 3 שאכלו ואין ביניהם דברי תורה, כאילו אכלו מזבחי מתים. בדיוק. אתם לא אוכלים מזבחי מתים, אתם מתווכחים על דברים ברומו של עולם ודברים של מקרא. כל הכבוד לכם. לא, שלמה, זה זבחי מתים מכיוון שזה לא דברי תורה. זה דברי תורה בהחלט. לא, מה קשורים הפלסטינאים להגדה של פסח? זה איך לפרש את המילה גוי. אבל כשכתוב שם, שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך, מדובר לא על המוסלמים, שהרי המוסלמים הם היחידים ביחד עם היהודים, כן? שהמושג אלוהים זה חלק אינטגרלי של תרבותם. זה עכשיו אתה אומר מתוך ידיעה, אבל מי שאיננו יודע אתה מסביר לו, ואתה מסביר לו דברי תורה. אבל זה לא עוזר, שלמה, זה עד היום, מחר, כשיהיה הסדר אצלי, אנחנו מתוך שלום בית, כי אני חס על אשתי וחס על כל ויכוח מטומטם כזה שיתעורר, ואני אשתוק ואני אתן להם לא לקרוא את זה. אתה מנסה לראות פה את הדבר החיובי, אין פה שום דבר חיובי. כן. טוב. אני לא יודעת אם כאילו להכניס את הנושא של הפלסטינאים, אבל אני כן שמעתי כבר כמה פעמים אנשים שערכו בסדר, חברים מחול, נוצרים, הרגישו מאוד לא נוח עם רגע, מי? הנוצרים הרגישו לא נוח או המארח? המארח. למה? המארחים הרגישו לא נוח. למה? עם הביטוי, שפוך חמתך על הגויים אשר לא ידעוך. זה כאילו... הגויים אשר לא ידעוך זה מדובר על הנוצרים, זה נכון. לא על המוסלמים. כן.
מדובר על הנוצרים. אז כאילו אי אפשר להתכחש לזה שיש כאן ביטוי בעייתי. כן, אנחנו בינינו, זה ביטוי של חבורה סגורה של יהודים שסוגרים את עצמם. נכון שזה הגיע מתקופה שבאמת נוצרים, גם היום, כן, אבל נוצרים התנהגו ליהודים באנטישמיות מחרידה. אבל כשיש לך אורחים, חברים, נוצרים, בבית, בליל הסדר, כן. לקרוא שפוך חמתך על הגויים, זה בעיה. על הגויים אשר לא ידעוך. אשר לא ידעו. אסור לך לשים פסיק שם. שהרי הנושא של המשפט זה הגויים אשר לא ידעוך, עובדי אלילים. כן? זה דבר אחד. אבל דבר אחר, היא הנותנת מה שאת אומרת. זה מסמך, אם אני לא טועה, של המאה ה-16, כאשר פוגרומים ורדיפות יהודים. אנחנו מדברים פה על מסמך היסטורי, ולעשות מזה אקטואליזציה זה אנכרוניזם שלא יסולח לדעתי. לא להיות מסוגל להתייחס לתרבות שלך ולהיסטוריה שלך, מה זה קשור לדברים בימינו? כך אני חושב. אוקיי. תראה, למוסלמים יש המושג של ג'יהאד, הוא מלחמת קודש. כן. והמושג הזה, אני לא בקיאה גדולה באסלאם, אפילו לא קטנה, הביטוי הזה הוא נוצר בתקופות קדומות, והמוסלמים מצטטים אותו ומאמינים בו, ואנחנו אומרים, תראו, הם מצווים להילחם מלחמת קודש. בלה, גם את וגם לא אני מומחים לאסלאם, אבל אני שומע חזור והזכר מכל מיני כיוונים, שבקוראן אין דבר כזה. כך אני שומע, כן? זאת אומרת, אם את רוצה לעשות הגבלה למסמך היסטורי ביחד עם ההגנה, אני לא חושב שאנחנו יכולים לדבר על דבר כזה, מבלי שאנחנו צריכים להתייעץ עם מישהו שבאמת... זה נכון, אני באמת לא יודעת מספיק בשביל... זהו, אז אנחנו לא יכולים להיכנס לדיון כזה באמת על קרקע מוצקה. אוקיי. בלה, רק רגע, בחג החנוכה זה מופיע ביתר שאת. לעת הכין מטבח, מצר המנבח. כן. טוב, אבל שם אנחנו מדברים על אפיפנס, אנחנו מדברים על אנטיוכוס, אנחנו מדברים שוב על מצב היסטורי, אנחנו לא מדברים על הוראה כוללת לטבוח בגויים, בגלל שגם המשמעות של גוי, אמרתי, כן? בהגדה כשכתוב גוי שלא ידעוך, מדבר על עם ולא על גויים במשמעות שלנו. תראו, הבנה בשפה העברית בימינו, בדור שלנו, כן? זה דבר פרובלמטי ביותר. בדורנו, בני דורנו, לא שולטים בשפה בת 3,200 שנה, וכאשר הם אומרים מהבערות שלהם ואי השליטה לטענה פוליטית, זה תעודת עניות שאני הייתי מתבייש לעשות את זה. ויש אנשים שלא מתביישים, ואין להם מוטיבציה ללמוד. זה העניין. ואני מדבר על אנשים בגילי. זאת אומרת, אנשים שהיו כבר צריכים, מודעים הרבה יותר לזה שהם חיים במדינה, איפה שמדברים שפה שיש לה היסטוריה ארוכה, ושהילדים שלהם לא מחנכים אותם ללמוד את התרבות הזאת ואת השפה הזאת כמו שצריך. טוב, אני רוצה לעבור עכשיו לעניין אחר, כן? דיברנו על זריעת מלח, אז הבאתי דוגמה, אבל עכשיו אני רוצה לעבור לדברים
חיוביים שאני מתכנן בעקבות ההיסטוריה של סדר פסח, כן, מחר, ואני רוצה לספר לכם על זה, מכיוון שזה דבר חינני, מעניין בפולקלור היהודי במשך דורות, ואני מנסה לקיים אותו עד היום. תראו, כאשר בת דודה שלי בבואנוס איירס נשלחה לבית ספר יהודי, היא למדה שם אולי שנה או שנתיים. אחר כך, לצערי, כל החינוך היהודי שלה נגמר, אבל היא חוזרת יום אחד, ואני גדול ממנה ב9 שנים, אז אני נורא התפלאתי. היא חוזרת מהכיתה א' כנראה, של בית ספר שלום עליכם, או אחד הבתי ספר שלחו אותה, והיא שרה שיר. Kommt der lieber Pesach, spiel mir in Nis, und die Matze ist Trukun, כך היא אמרה, לא טרוקן, אלא, und die Matze ist Trukun, und der Wein ist süß. מה זה הדבר הזה? Kommt der lieber Pesach, spiel mir in Nis. מישהו יודע? מגיע שיר על פסח, ואנחנו משחקים באגוזים. כן, נו, האם פעם בסדר אצלכם במשפחה שמעתם על דבר כזה שבפסח משחקים באגוזים? ואיך משחקים ומה משחקים? לא, אבל משחק באגוזים מופיע בהרבה שירי פסח. תן דוגמאות אם אתה זוכר. תפרו לי בגד עם כיסים, מילאו כיסי באגוזים. יפה. יש עוד? אתה זוכר? אני נזכרת בסיפורים של שולם עליכם, סיפור גצל, על משחק באגוזים בין ילדים שנגמר לא טוב, כן? בפסח? כן, בפסח, כן. יפה. זאת אומרת, גם שלמה וגם בלה מביאים לנו בשיחה שלנו כאן איזה דבר שנקלט בתוך הפולקלור היהודי, שבפסח משחקים באגוזים. כן? אני לא איש פולקלור, ודאי שאפשר לדבר על זה שעות ולמצוא תקדימים שמכיוון שסדר פסח מתוכנן כאיזה בימוי כדי לעניין את הילדים הקטנים. זה 4 הקושיות, זה האפיקומן, שעוד מעט אולי נגיד משהו על זה, וזה אגוזים. עכשיו, אני עשיתי את זה כבר פעם אחת, לפני איזה 15 שנה. כאשר חגגנו את סדר פסח בבית של האח הקטן של טובה, אני אספתי היו שם המון נכדים של המשפחה, כן? אספנו את כולם, אפילו רייזה טורנר הוזמנה, כן? שכיום היא במדם ועוד מעט תלך לכתוב דוקטורט בארצות הברית. היא כבר בארצות הברית, בוויסקונסין. בוויסקונסין, את מתכתבת איתה? אנחנו חברות בפייסבוק, אבל למדנו יחד ויש לנו קשר טוב. אז היא שם תכתוב דוקטורט. בזמנו היא ביקשה ממני לכתוב לה המלצות, כתבתי איזה 10 המלצות ל10 אוניברסיטאות, כן, ובסוף היא הייתה צריכה לבחור, קיבלו אותה בכמה מאוניברסיטאות, והיא החליטה על ויסקונסין, ושיתפנו אותה באותו סדר במשחק שאני ארגנתי עם האגוזים. ואני רוצה לספר לכם מה אני מארגן למחר. אז יש לנו
4 קושיות בשביל הילדים, האפיקומן כדי שלא ירדמו לנו בסוף, על זה נדבר עוד מעט אולי, ומשחק האגוזים שאני הכנסתי לפני 15 שנה, ואפילו כתבתי על זה מאמר שהדפסתי באקדמיה אדו, על סדר פסח, סדר של אש ואגוזים, ככה קראתי לו כנראה. כן. מה עשיתי? היום בבוקר אני מתכנן את הדבר לפרטי פרטיו כדי שלא יהיו פשלות והכל יפעל. בשביל המשחק הזה צריך שקיות, צריך כמה עשרות גדולות של אגוזי מלח, כן? אגוזי מלח. בקליפתם, כן? בקליפתם. צריך קרש, כמו מדף של ספרייה, שמעמידים אותו במין אלכסון, על הקיר, או איכשהו, שיהיה מדרון חלקלק. בסוף הקרש הזה, על הרצפה, נגיד במרחק מסוף הקרש, מרחק של 25 סנטימטר, עושים עיגול של אגוזים, כן, מול הקרש. כל ילד במחר אצלנו יהיו ככה, ילדה בת 10, ילד בן 8 אח שלה, וילד בן 3.5, והנכדה שלי שהיא לא תשתתף, כי היא רק בת 8 חודשים. אבל היא תסתכל על זה ודאי. בתוך שקית, אני שמתי הבוקר 6 אגוזים לכל ילד, כל ילד מקבל שקית. בשקית עוד יותר גדולה, שמתי את כל יתר האגוזים שטוב הקנקה, אגוזי מלח. ובבוקר היו לי כל מיני ניסיונות כיצד אני מייצב את הקרש, שזה יהיה מדרון חלקלק שלא ייפול ברגע שנשתמש בו כדי לגלגל עליו. כל ילד בתורו, אגוז אחד, והוא צריך לכוון שכאשר האגוז ייפול על הרצפה, הוא יתגלגל ויפגע באחד האגוזים במעגל. כן, מעגל של לפחות 10-12 אגוזים. ברגע שהאגוז של הילד פגע, זה שלו, כמו בחנוכה. ואז הוא מכניס את זה לשקית שלו. אם אתם רוצים, אם כי אני לא אגיד את זה, זהו משחק קפיטליסטי, כן? בבנק. מי אוסף יותר אגוזים? אבל טוב, זה בתוך הטבע. מה אורך הקרש, יחל? לצערי, כן, אני חיפשתי קרש של לפחות 80 סנטימטר, כן? אבל לא מצאתי, אבל טוב המצאה אצלנו בבית, קרש רחב מספיק, אבל שיש לו נדמה לי 60 סנטימטר. אני אסתפק בזה. ובאמת מה צריך להיות הרוחב האופטימלי? הרוחב המינימלי צריך להיות נגיד 25, אני חושב שפה זה 40 סנטימטר. אוקיי. כן? אז שזה יהיה מספיק כדי שהילד יכוון איפה בתוך הקרש הוא כדאי לתת לאגוז להתחיל להתגלגל, כדי שזה יפגע על מעגל של האגוזים, נגיד 15 אגוזים למטה. ואחרי שהוא זוכה באגוז שבמעגל, האגוז הזה... הוא שם אותו בשקית שלו, ושמים כן, אגוז אחר? בא הילד הבא, כן? אבל שמים אגוז אחר במקומו? לא, לא. כשמחסלים את המעגל, אז גמרנו את המשחק. אתם יודעים שילדים, במיוחד בגיל הזה, אין להם הרבה סבלנות, אז זה מספיק לדעתי מחושב
לזמן שזה ירתק את תשומת ליבם. אפשר לבקש משהו, יחיאל? אולי תבקש ממישהו מהמשפחה לצלם את זה. אני פשוט חושבת לשנים הבאות עם הנכדים שלי. לעשות מזה סרט. לעשות איזה סרט של 2 דקות, משהו כזה. יותר, כי כל ההתלהבות והתחרות, כן, ולכוון את האגוז, וכל זה יותר מ2 דקות. אני אשאל, אם אפשר, כן? כיום באמצעים שיש לכולנו, אולי אפשר, אני אתן תפקיד למישהו שיסריט, כן? תודה. ומכיוון שכל יום, אתם לא תאמינו, זמנים מודרניים, זה כבר 8 חודשים, כמעט כל יום אנחנו מקבלים סרטון או תמונות של גפן הנכדה שלנו, כן? יש לנו כבר ארכיון עצום, כן? אז אפשר לעשות את זה. זה רעיון שאני מודה לך, כן? אני חשבתי, אבל לא היה לי אומץ להקליט את כל הסדר, כן? על כל הבעיות שבטח יהיו שם, כן? אבל, ועכשיו אני רוצה להגיד, מה עשיתי כדי שיהיו פחות בעיות וקונפליקט. תראו, אחת הבעיות בעריכת סדר מסורתי, אני לא מסתפק בפחות, עד כמה שאפשר, זה למצוא, קודם כל יש תנאי, כל אחד מהמסובים מסביב לשולחן צריכים שיהיה להם אגדה משלהם. אבל מה? אתם יודעים כמה אגדות האספן יערי, האבא של, אתם יודעים, בימי שישי היה, אליעזר יערי, כן. כן, מנהל הגן הזואולוגי, האבא שלו היה אספן אגדות. נדמה לי שבספרייה הלאומית או באוסף שלו יותר מ2,000 אגדות שונות. אז הבעיה היא, או שהמסובים מסביב לשולחן יקבלו כולם אותה אגדה, כדי שיוכלו לעקוב בקלות, וזה אף פעם לא ניתן. למה? כי יש כאלה שלא, אם הם יקראו בעברית לא יבינו, ויש כיום יהיו לנו ילדים שגדלים בגרמניה, מבינים עברית אבל לא חושב שהם קוראים, כל מיני בעיות, כן. אני במשך השנים חיפשתי קודם כל אגדה ששני ילדיי, ביתי ובני, יכולים לנהל את הסדר, אני לא יכול בגלל שאינני יכול לקרוא, יכולים לנהל את הסדר בצורה מונגשת, ומצאתי אגדה כזאת שהיא גם מסורתית, אבל גם מסבירה בצורה מספיקה לבני דורנו כיום במדינה, וזוהי האגדה של סידון. אתם מכירים את סידון? שכחתי כרגע את שמו הפרטי. אפרים סידון, שהוא תמיד היה משתתף בקבוצות של הומוריסטים ברדיו וכולי, אבל הוא עשה מפעל פנטסטי של הגדה של פסח עם הטקסט המסורתי, אבל מלווה בהסברים שהם מספיק נכונים ומדברים לכל אדם כיום במדינת ישראל שיודע עברית בסיסית. אז יש לנו 2 עותקים של אפרים סידון של ההגדה, ולפני כמה שנים הבן שלי וביתי ניהלו את הסדר, וזה היה מוצלח ביותר בהודות להגדה הזאת. אי אפשר להיכנס להגדות יותר מלומדות, כי אז המסובים מסביב לשולחן מאבדים עניין, כי אין מוטיבציה באמת
מסביב לשולחן, כמעט אפס מוטיבציה להבין את ההגדה לעומקה. ואתם יודעים שלא חסרים פירושים מלומדים וכולי, אבל לזה לאף אחד אין סבלנות. עכשיו בעניין האפיקומן, כמה זמן נשאר לנו? השעה 7:24. אוי ואבוי. אז אני אגמור עם האפיקומן. תראו, עניין האפיקומן הוא במרכאות צרה צרורה, כי לא שמים מספיק תשומת לב כיצד להתנהל עם האפיקומן, שהרי זה עשוי בשביל הילדים. אז איזה שלבים יש? מסתירים את האפיקומן כשאף אחד לא רואה. אחר כך בסוף הסדר כל המהומה החיובית של הילדים מחפשים את האפיקומן. נהדר. ברגע שהם מוצאים אותו, הרי מתחיל משא ומתן עם מנהל הסדר, אתה תקבל את האפיקומן אם אתה תמורת משהו. התמורת המשהו הזה, זה הנקודה החלשה. כאשר האבא של טובה ניהל את הסדר במשך שנים, התמורה הייתה תמורה לגמרי של ימינו. גלידה, סרט, ותמיד חזר על העניין הזה. אבל אפשר לנצל את התמורה למשהו, דבר שהם לא מקבלים כל פעם מההורים או מהסבים. כן? ועל זה עדיין יש לי התדיינות עם טובה, כן? מה אפשר להבטיח להם כתמורה? ומכיוון שזה סדר פסח, אני עוד צריך לחשוב עד מחר משהו שקשור לסדר ולכל העניין עצמו. את זה אני עוד לא פתרתי. לפני שאנחנו מסיימים, אני אגיד ככה. אני מקווה שהשתכנעתם, אף על פי שלא הרחבתי בזה, שלסדר פסח מחר יש קשר הדוק עם הסיפור של חיים גרדה על זיידס וניקלח. איך הייתי מנסח בסיכום את הקשר, סדר פסח בדורנו, אצלנו, אצלי, צריך להיות ניסיון לעצור את המדרון החלקלק, ולו רק בעניין הסדר, כדי שמה שגרדה מנבא, כן, לא יתממש כקטסטרופה עד הסוף. כן. מזל יש לאח הקטן של טובה, שאחד הבנים שלו התחתן עם בת של אבא מעיראק ואימא מפולין. וכשהיינו פעם בסדר אצל האח הקטן של טובה, האבא מעיראק, שהיה סטטיסטיקאי במחלקה הסטטיסטית הממשלתית, הכניס מנהגים של היהודים העיראקים. ואחד המנהגים שאני לא הכרתי, זה כדי להמחיש את יציאת מצרים. הילדים הולכים עם איזה זרדים ומכים קלות על הגב של כל המסובים לזכר יציאת מצרים. יש שם עוד איזה דברים שנשארים ממסורת של יהודי עיראק. בסיכום. אני זוכרת, הייתה לי שכנה ממוצא קורדי, כן. והיא הייתה קונה לקראת פסח הרבה בצל ירוק. כן. ממש כמויות, ושאלתי אותה פעם על זה, אז טוב, הקורדים חיו בעצם בצפון עיראק,
אז כן. היא באמת סיפרה על המנהג הזה. יפה, כן. יפה. למדתי עוד משהו, כן. היו הולכים כנראה עם הבצלים, כן, וכולי. טוב, בסיכום, אני חושב שלא סטינו מהסיפור של גראדה, בזה שאנחנו קישרנו את פסח, והצורך לעצור את המדרון החלקלק, על ידי כך שניתן משמעות לסדר, מכיוון שאני מאוד מפחד שבהרבה סדרים, במדינה שלנו הדברים נוזלים בין הארוחות, וזה מאבד את הטעם, וזה מאוד חבל. אם מישהו רוצה להוסיף משהו לפני שנסיים, אני אשמח, ואם לא, נסיים כאן, אבל אני רוצה להגיד, בכל המועד פסח אנחנו לא ניפגש, וכל אחד ודאי עסוק בנכדים שלו, בעניינים שלו, כן. ואנחנו מחדשים, מתי זה יום שני אחרי חול המועד? זה 25 באפריל. ב-25 באפריל אנחנו מחדשים את הפגישות שלנו. מישהו רוצה להוסיף לסיום? שיהיה חג שמח לכולם ומשמעותי. כן, חג שמח לכולם. שלמה, אתה תסגור את ההקלטה, וודאי אפרים יעלה את זה, את 3 הפגישות האחרונות, ובא גואל לעם ישראל. תודה רבה וחג שמח. וכמנהג ישראל אני אומר שחג שמח וכשר. תודה רבה, חג שמח. והשיחה הזאת הייתה לי מאוד מעניינת, כל מה ששמעתי מכם. להתראות. מעניין, להתראות, ביי ביי.